לאה, לאה, נכנסת לריטוטין למצב סחרור. יש סיכוי שהיא מאבדת את השליטה ו... לאה, כיסא מפלט. טוב, אתם דתיים, לא רוצים להצטלם, דתיים. ביי. יופי. מוטי, תעשה כאן. יופי. בצד ימין, גברת אילנה כהן לשעבר בוחמן היום. תגיד שמעון משבט נפתלי. כן, משבט כהן. לידה, גברת בוחמן רוזן לשעבר. אני זז שמאלה. שמעון משבט... איזה? נפתלי. שיהיה. לאה! יש לנו בבניין, אחד הוא, קוראים לו איססחר, הוא יש לו סירה בזבולון. באיזה שבט הוא? אהן, יופי. שבט יוסף. יוסף! להסתכל, יופי. הנה הכיסא של שרון. שרון, תסתכלי עליי. מירב, בנסיעה הראשונה שלה, קבלו אותה! תראו אותה! יואו! האלוף הסיני מצד ימין, משה צ'ינג, לידו האלוף היפני, עציון. מה, הוא ניצח אותך? בואי, בואי עכשיו. מוטי! 25-25. שרון, תעשי שלום. תעשי שלום. יופי, יופי. יופי, יופי. אימא, היא עוברת אותי! אני יכולה לעבור אותה. פרט! הרי לפניכם האוטו ג'סטי של משה מחברת השכרה ארץ. לסוכת הסוכות של משפחת בוחמן, הארכיטקט, המעצב, מנהל העבודה, הפועל, המבצע, הרי הוא חיים בוחמן. לפניכם, קבלו אותו. זה חיים בוחמן. בין 50, בין 69 היום עד 100 כבין 20. יש לו משהו בשביל החדש. בואי, בואי. אורן, בואי נע. שרון, אבא מצלם אותה. אני מצלם. רגע, הנחת אופניים. על היד המחסן, כאן, כאן, כאן. כאן, אני יודעת. עכשיו נכנסים לסוכה. בואי, מירב. הכנסת האורחים לסוכה חשובה מאוד. בוא, עכשיו... לא להיכנס, הם רוצים. בואי, בואי, כאן. בואי, את תשבי עליי. איזה יופי, איזה יופי. עכשיו, נשיר. שלום חברים, שלום חברים, שלום, שלום, להתראות, להתראות, פרצנו. עכשיו, הנה מתוק ומעניים, שבטחים גם יחד. נשיר, עורך.
הנם הטוב ומהיים על התחים גם יחד על... אפרת, בואי, בואי, כנסי גם כן. לא, ילמיד, היא לקחה את זה לא, תעשי לך את שלומית. מהיים לא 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 מי לא מה את רוצה כאן? בואי תנסי כאן. תנסי. לא רואים אותי. בוא נעשו. למה? שואלים אותך טוב. בואי בואי אפרת אפרת. בוא נעשו. בואי הנה. אני שם משוחה. נו אפרת. קח בשביל לאכול, לא לשכב. מה? לא. די די. לא עושים את המעזבץ, הוא לא יכול לעשות את התמונה שלך, לא רואה. לא רואים את התמונה של ציונל. תראה, קום, קום. חלוש, ארבעה ו... אני לא רוצה לעמוד. אז בוא, תקשב. חלוש, ארבעה ו... שומי... בוא נעסוקה. איפה נשאר? טוב, רציו. על כן היא עסוקה. היום. שומי, תעסוקה. יבואו השכנים, כולם בעונים, לא לכולם יהיה מקום. סוכתי עסוקה, נהדרת וירוקה, לי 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 לך לך לך, לי רק מחכה. יום הולדת. היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת, לשימון ולחיים. לשימון ולחיים. טיפור יפה, אז מי יצא? הוא לקח אותו, אורן, אני שמתי בפנים. תחיית חייץ עליי, אל תיקח אותי, יש לי אמא שכנה בבית, שאני לא תפס אותי, ותבכה נורא, טרללה, טרללה, עכשיו ביידיש. יגנגן, איזה ינגלה, In the fields of vision zangen, in the fort a shene pegale, in the fields alai ye fangen. Ob rachmun is in gale, ich hoba alte mame. Die feld alai ye kom zurück, vet die mame nyo weinen. Tra-la-la, ta-ra-ra. לא! וירה צ'ונה ימה יא, וירה צ'ונה ימה יא, וירה צ'ונה ימה יא, סימפלית שטייה. וצ'ונה ימה יא, וירה צ'ונה ימה יא, וירה צ'ונה ימה יא, סימפלית שטייה. קומבה קומבה קורי קורי נסתה, קומבה ועשה כמה גדול. קומבה קומבה קורי קורי נסתה, קומבה בא. לפתיה תיה תיה סכמה גדול לפתיה תיה תיה סכמה גדול שירי בלה תוקה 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 סכמה גדול שירי בלה תוקה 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 סכמה גדול מתי יבוא מתי יבוא מתי יבוא מתי יבוא משיח טרה-ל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 ה